שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעור שעבר ראינו שמטריצת מעבר בין בסיסים היא תמיד מטריצה הפיכה, וההופכית שלה היא מטריצת המעבר בכיוון ההפוך. בשיעור הזה נראה איך אפשר להשתמש בזה גם קצת אחרת. אז בואו נתחיל. אז תחילה נזכר בתיאוריה, יש לי V מרחב וקטורי מעל שדה F, ו-U, b שזה v1 עד vn ו-S שזה w1 עד wn, שני בסיסים של v. המטריצה שעמודותיה הם וקטורי הקורדינטות של s לפי b נקראת מטריצת המעבר מ-b ל-s ומסומנת p מ-b ל-s. כלומר, אם אני רוצה מטריצת מעבר p מ-b ל-s, אני כותבת את s באמצעות b, את ה w באמצעות ה-vים ואת המקדמים, אנחנו שמים בעמודות מטריצת המעבר מ-b ל-s, העמודות שלה הן הקורדינטות של ה-. אברי s באמצעות אברי b. כמו שהזכרתי, ראינו, מטריצת מעבר p מ-b ל-s היא תמיד תמיד מטריצה הפיכה, וההופכית שלה p-1 תהיה מטריצת המעבר בכיוון ההפוך מ-s ל-b. בשיעור הזה נראה שאפשר להשתמש בזה גם הפוך. מה זה אומר הפוך? בואו נראה. אז יש לי v מרחב וקטורי מעל s f ויש לי b בסיס v1 עד vn בסיס של v. עכשיו יש לי a מטריצה n על n הפיכה, נתונה לי מטריצה הפיכה, נתון לי בסיס b. אז אני יכולה למצוא בסיס s של v כך ש-A תהיה מטריצת המעבר מ-b ל-s, כלומר a תהיה מטריצת המעבר מהבסיס b לבסיס s. כלומר, אם אתם נותנים לי מטריצה הפיכה ובסיס, אני מסוגלת למצוא בסיס אחר, כך ש-A hey, תהיה מטריצת המעבר. במילים אחרות זה אומר שכל מטריצה הפיכה היא מטריצת מעבר בין בסיסים. אתם תיתנו לי בסיס אחד ואת המטריצה, אני אמצא את הבסיס השני. למעשה, שימו לב, יש לנו פה שלושה דברים, מטריצה ושני בסיסים. כל שניים נותנים לי את השלישית, שני בסיסים בונים מטריצה. מטריצה ובסיס, מוצאים בסיס שני. עכשיו נוכיח את הכיוון הזה. אז הנה הוכחה. אני אקח את המטריצה A, נקרא לאיברים A, I, J, כמובן המטריצה ריבועית, לכן I רץ מ-1 עד N ו-J רץ מ-1 עד N. עכשיו נגדיר את הוקטורים W1 עד WN ב-V להיות הוקטורים הבאים. מי יהיה W1? זה צירוף לינארי של V1 עד VN, כשהמקדמים הם איברי העמודה הראשונה של A. A1, 11 a 21 עד an 1 איברי העמודה הראשונה של A. מי יהיה W2? צירוף לינארי של איברי B, ה v שהם איברי הבסיס B, כשהמקדמים בצירוף הלינארי, מי הם? נכון, איברי העמודה השנייה של A, וכן הלאה. באופן כללי, מקדמי wj הם איברי העמודה ה-j של a. עכשיו, אני אטען שה-wים האלה זה בדיוק הבסיס s שאנחנו מחפשים. אז הגדרתי w, אני עכשיו אוכיח שה-wים האלה הם באמת בסיס, ואז נקבל שבאמת a תהיה מטריצת המעבר. למה? כי איך בונים את מטריצת המעבר? לוקחים את ה-Wים, כותבים באמצעות ה-וים, ואת המקדמים שמים בעמודות, שזה בדיוק המטריצה a אבל זה בתנאי שאכן יש לנו פה בסיס. אז נותר להוכיח ש-S הוא בסיס. איך מוכיחים בסיס? שימו לב שב-S יש לי בדיוק N וקטורים, והמימד של V הוא N, כי אני כבר יודעת ש-B שזה V1 עד VN הוא בסיס, ויש פה N וקטורים. לכן אני כבר יודעת שהמימד של V הוא N. יש לי פה קבוצה עם n וקטורים, ולכן אנחנו רוצים להוכיח עוד ש-s בלתי תלויה. כל n בתל הם בסיס, ב-s יש n נוכיח בתל. אז הנה אני מזכירה לכם שוב את מה שהיה לנו, אלה ה-w שהגדרנו, עם המקדמים מתוך עמודות המטריצה a, ואנחנו רוצים להוכיח ש-s בלתי תלויה לינארית. דרך רגילה סטנדרטית להוכיח זה לקחת סקלרים, לכפול את ה-Wים האלה, להשוות ל-0, להציב את מה שכתוב כאן, לשחק עם זה קצת ולהוכיח שכל הסקלרים הם 0. אבל אנחנו נוכיח קצת אחרת, אנחנו נוכיח באמצעות העתקות ליניאריות. והנה איך נעשה את זה, נגדיר העתקת T מ-V ל-V על ידי T של VJ שווה WJ. זכרו, VJ הם איברי הבסיס B. אני מגדירה t על אברי הבסיס b, את v1 נשלח ל-w1, הנה הוא, את v2 נשלח ל-w2, הנה הוא, וכן הלאה. בגלל שאני יודעת ש-b הוא בסיס, הרי ש-t קיימת, אפשר להגדיר t על אברי בסיס, ויש העתקה לינארית כזאת. הגדרתי t על אברי בסיס, לכן יש העתקה לינארית כזאת. עכשיו בואו נראה מה אנחנו יודעים על ההעתקה הזאת. נבנה מטריצה מייצגת שלה לפי הבסיס B. אז איך אנחנו בונים מטריצה מייצגת? מפעילים T על אברי הבסיס, מקבלים את התמונות, שזה ה-W שכתבנו פה, כותבים את ה-W באמצעות ה-V, זה כבר כתוב כי ככה הגדרנו את ה-W, ואת המקדמים שמים בעמודות. ולכן, מהי המטריצה המייצגת את T לפי הבסיס B? זו המטריצה A הנתונה שלנו. אבל רגע, נתון ש-A היא מטריצה הפיכה. זוכרים? A הפיכה, אז המטריצה מייצגת הפיכה. המטריצה מייצגת הפיכה, T הפיכה. ולכן, אם A הפיכה, גם T הפיכה. אבל ראינו שהעתקה הפיכה מעבירה בסיס לבסיס. זוכרים? אחת השקילויות להעתקה הפיכה היה, או שהמטריצה מייצגת הפיכה, או שהיא מעבירה בסיס לבסיס. ולכן, T שלנו מעבירה בסיס לבסיס. אבל T מעבירה את ה-V'ים ל-W'ים, ולכן ה-W'ים הם בסיס, אבל ה-W'ים זה בדיוק S, כלומר זה הבסיס S שרצינו. וסיימנו להוכיח, אם אתם עכשיו בונים מטריצת מעבר מהבסיס B' שלנו לבסיס הזה של ה-W'ים האלה, המטריצה, מטריצת המעבר מ-B ל-S, הזה יהיה בדיוק המטריצה A' שלנו, ולכן זה אכן בנה לנו בסיס כפי שרצינו וסיימנו להוכיח את המשפט. בואו נראה רגע דוגמה. ניקח את V להיות R2X, פולינומי ממעלה לכל היותר 2, וניקח את המטריצה A להיות ב-R33 הבאה. 1, 2, 5, 2, 3, 7, 3, 5, 13. זו המטריצה שלנו. בסעיף הראשון, מה אנחנו רוצים לעשות? להראות ש-A היא מטריצת מעבר בין בסיסים, האם היא יכולה לשמש כמטריצת מעבר או לא? זה מה שאנחנו רוצים לבדוק. ואם כן, למצוא בסיס B, כך ש-A תהיה מטריצת המעבר מ-E ל-B. רגע, מי זה E ומי זה B? את B אני מחפשת, אבל מי זה E? נו טוב, אתם כבר יודעים, E זה הבסיס הסטנדרטי 1, X ו-X בריבוע. כלומר, אני נותנת לכם את הבסיס E הסטנדרטי, אני נותנת לכם מטריצה שאני רוצה לבדוק שהיא יכולה לשמש מטריצת מעבר, ואני מבקשת למצוא את הבסיס B המתאים. אז כדי להראות ש-A היא מטריצת מעבר, כל מה שצריך לעשות זה להראות שהיא הפיכה, כי כל מטריצה הפיכה היא מטריצת מעבר. אם A היא הפיכה היא מטריצת מעבר. אז בואו נראה איך מראים ש-A הפיכה. כמובן שהדרך הכי נוחה זה פשוט לחשב דטרמיננטה. אז הנה אנחנו רוצים לחשב דטרמיננט של A, באמצעות ה-1 נאפס את 2 ו-3, נקבל את זה, נחשב דטרמיננטה, נקבל מינוס 1, שונה מ-0, A הפיכה. לכן A יכולה לשמש מטריצת מעבר בין שני בסיסים. תנו לי את הבסיס הראשון, אני אמצא לכם את הבסיס השני. אז הבסיס הראשון במקרה שלנו זה הבסיס הסטנדרטי. אנחנו רוצים את הבסיס B. אבל רגע, כשאני עושה מטריצת מעבר מסטנדרטי לאחר, זוכרים מה עושים? כותבים את האחר כעמודות. ולכן הבסיס b, שזה הבסיס האחר, המקדמים של 1xx בריבוע נמצאים בעמודות. 1, 2, 3 זה מקדמי האיבר הראשון. 2, 3, 5 מקדמי האיבר השני בבסיס וכן הלאה. ולכן b יהיה שווה ל-1 ועוד 2x ועוד 3x בריבוע, 2 ועוד 3x ועוד 5x בריבוע, 5 ועוד 7x ועוד 13x בריבוע. זה היה ממש ממש פשוט. והנה סעיף ב'. אותו דבר, אותו מרחב, אותה מטריצה, עכשיו אנחנו כבר יודעים שהיא יכולה לשמש מטריצת מעבר כי היא הפיכה. עכשיו יש לי b הבסיס הבא, שימו לב. איזשהו בסיס של v. 1 ועוד x ועוד x בריבוע, 2 ועוד x ועוד 4x בריבוע, 1 ועוד 4x בריבוע. זה הבסיס שלי. מה אני מחפשת? אנחנו רוצים למצוא בסיס S כך ש-A תהיה מטריצת המעבר מ-B ל-S. טוב, הפעם אני כבר לא יודעת בעמודות מה יש, יש לי את המקדמים של S, אברי S לפי B, אבל אני לא יודעת בעל פה מי הם, אני אצטרך לעשות חישובים. יש לי מטריצת מעבר, יש לי את הבסיס, אני אמצא את הבסיס השני. אנחנו כבר ראינו, לפי ההוכחה של המשפט, איך בונים את זה. מ-W1, המקדמים שלו נמצאים בעמודה הראשונה, רק הפעם זה לא 1 xx בריבוע, זה v1, v2 ו-v3, לכן w1 יהיה 1 v1 ועוד 2 v 2 ועוד 3 v 3 מי הם v1 ו-2 ו-3? הם נתונים לי, כל מה שצריך לעשות זה להציב, הנה הצבתי, תעשו את החשבון ותקבלו 8 ועוד 3 x ועוד 21 x בריבוע. באותו אופן w2 שני וי אחד ועוד שלוש ושתיים ועוד חמש וי שלוש. נציב אותם לפי הנתון ונקבל שלוש עשרה ועוד חמש איץ ועוד עשרים וארבע איקס בריבוע. וכמובן, w יו שלוש, אותו דבר, חמש וי אחד ועוד שבע ושתיים ועוד שלוש עשרה וי שלוש. מחברים הכל, מקבלים שלושים ושתיים ועוד שבעים וחמש איקס בריבוע. ולכן, אם אני רוצה שהמטריצה A תהיה מטריצת מעבר בין הבסיס B הזה לבסיס S כלשהו, הבסיס S שאני צריכה לקחת הוא הבסיס S שקיבלנו כאן. עכשיו יבוא סעיף ג', מה הפעם אנחנו עושים? כמעט אותו דבר. יש לנו שוב פעם את הבסיס הבא, אותו בסיס שהיה לנו קודם, B בסעיף ב', אבל שימו לב מה אני רוצה הפעם. הפעם אני רוצה ש-A תהיה מטריצת מעבר מ-G ל-B. אני רוצה בסיס G, כך ש-A מעבר מ-G ל-B. קודם היה לנו A מטריצת מעבר מ-B ל-S. עכשיו אותה A היא מטריצת מעבר מבסיס אחר לבסיס B הנתון. איך אנחנו עושים את זה? טוב, כבר ראינו מה עושים. אנחנו צריכים לכתוב... אם עוברים מ-G ל-B, כותבים את אברי B באמצעות G. כלומר, את V1, את זה צריך לכתוב כ-W1, W2, W3. את V2, הנתון פה, צריך לכתוב באמצעות W1, W2, W3, כשאלה הם המקדמים. Mm, יש לנו רק בעיה אחת קטנטונת. אנחנו לא יודעים מי הם ה-Wים האלה בשביל להציב. אני לא יכולה להציב אותם עכשיו. אה, אתה שואל מה עושים? שאלה טובה. מה נעשה? איך נתגבר על זה? ראינו שיעור שעבר שאנחנו כן יודעים למצוא מ-G ל-B לא, אבל אם אני יודעת מטריצת מעבר מ-G ל-B, אני יכולה לחשב מטריצת מעבר מ-B ל-G, ואז אני כן אוכל להציב כמו שעשיתי בסעיף ב'. י. ולכן כל מה שאני צריכה לעשות זה לפי המשפט, לחשב את מטריצת המעבר מ-B ל-G, כי אז אני אכתוב את ה-G הלא ידוע באמצעות ה-B הידוע, אבל בשביל זה צריך את המטריצה מ-B ל-G. המטריצה מ-B ל-G זה המטריצה ההופכית מ-G ל-B, כלומר ההופכית מ-G ל-B, ההופכית של A, ו-A נתונה, ולכן כל שניתן לי לעשות זה לחשב את A מינוס 1, ואז יהיו לי את המקדמים שאני מחפשת. אז הנה המטריצה A, נחשב את ההופכית, נצמיד את A, נדרה, כולנו יודעים כבר לעשות את העבודה, והנה A מינוס 1, מינוס 4, 1, 1, 5, 2, מינוס 3, מינוס 1, מינוס 1, 1. 1. זהו, עכשיו אני יכולה להמשיך כמו בסעיף ב'. נוכל לקבל ש-W1, שימו לב, מאחר וזו מטריצת המעבר מ-B ל-G, כדי למצוא את G, כותבים G באמצעות B. G זה ה-W, W1 יהיה שווה ל-4V1 ועוד 5V2 מינוס 1V3. v 1 v ו-2V3 נתונים, כי זה הבסיס B הנתון. נציב. והנה מה אנחנו מקבלים? 5 ועוד x ועוד 12x בריבוע. מי יהיה w2? נכון. 1 ו-1 ועוד 2 ו-2 מינוס 1 ו-3. נציב ונקבל 4 ועוד 3x ועוד 5x בריבוע. באותו אופן מקבלים גם את מינוס 4, מינוס 2x, מינוס 7x בריבוע להיות w3. ולכן הבסיס המבוקש g הוא מה שקיבלנו פה. ולכן זו, אם אני רוצה שה-a הזו תהיה מטריצת מעבר, דווקא מהבסיס G לבסיס B, אז אני אחשב את ההופכית ובאותו אופן אקבל את הבסיס G המבוקש. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא. תודה רבה לכם.